התחלנו פה, ועכשיו אנחנו מתחילים גם פה. יש לנו את זה. היי דרים. שלום, וואי, את יודעת שכאילו אני מרגישה שאני כאילו לא באמת מכירה אותך? יכול להיות, מה? תשמעי, עובדים ביחד, מצליח. לפעמים לא. לא, זה לא כזה שבפעמים מצליח, פשוט כאילו... מדברים בעיקר על העבודה. גם אם מדברים על עבודה, גם כשלא מדברים על עבודה. אז חשבתי שזה הוא בהתחלה. אז כזה... ואז הוא שלח לי הקלטה. יש לעומק מסוים שאפשר להגיע לדברים. כן. אני מרגישה כאילו שיש לי פיסות מידע לגבייך, ואני כאילו לא מצליחה לגמרי לחבר את זה. אוקיי, אז איזה פיסות מידע לגבייך? אוקיי, קודם כל קוראים לך דרים, זה שם מאוד מיוחד. אוקיי, זה גם אני... זה תפקידה מאוד בסיסי. מה? זה תפקידה מאוד בסיסי שלך לגבייך. אבל תקשיבי, כאילו אני באתי לרעיון עבודה, ואז כזה אלעזר הבוס, הוא עושה לי כזה... כן, יש פה את דרים וג'ס ואת תתחברי אליהם, ואני כזה, מה זה השמות המוזרים האלה? כאילו, מה הולך? כל מי שעומד פה כאילו משם מוזר, יש לי שם ממש גנרי. אנחנו גם כולנו מיעוטים. אז זה כאילו... כולנו רק וג'ס. הסתובבתי בפאצ'י, בדיוק. ודניאל. נכון, נכון, שהוא היה... אז כאילו, את אומרת, יש פה העדפת... כן. מה, באמת? ברצינות רגע? כאילו, זה לא שהוא בהכרח לוקח מיעוטים כזה, הוא פשוט אני חושבת שמתפס מיעוטים יותר עובדים, שעובדים יותר קשה. שכאילו מערכת העבודה הקשה שלהם, כאילו הוא אומר יש להם יותר כזה סוג של פער להשלים. כן. הבנתי. אני לא יכול, לא, זה לא שיש לך פער להשלים. הם תורשים אותי חזק, הם לא בכלל הדברים האלה. לדעתי זה פשוט יסתדר אחד ככה. יותר. אבל כאילו... מה זה מילואים? ג'ס, זה שמסתדר לי יותר טוב. המיעוטים. עובד לא. שיט, אבל אני לא מיעוטים. מסווג. לא, זה צריך משהו שפה באמת... את יודעת שזה גם בעיה בשבילי במלגות לאוניברסיטה ודברים כאלה? אני כאילו, אף פעם לא פה, לא שם. אני כאילו מתביישת, אני לא שום דבר. לפעמים בשביל לקבל על לירון, אמרנו שתשבו בשולחן 10 בשביל שתפסיקו לצעוק. לא, אמרתם שוב בשולחן 10, מה אמרתם תפסיקו לצעוק? מה, שומעים את זה? זה מקליט כרגע? כן, זה מקליט. היי. אוקיי, זה לירון חבר של ג'ס. של דרים. של דרים, בן זוג של דרים. נכון, יש את הקטע הזה שכולם מתבלבלים ביניכם, אבל סתם כי כאילו אתם עובדות מלא זמן בלוי, כאילו אין שום קשר ביניכם. שתדעו שבכל העיר מסתכלים עלינו כזוג לחמניות חם של אנשים שיכולים לבוא ולסגור עניין במסעדנות, אבל לא, דברים לא בא. לא בא לאן? לא, אני הבנתי, אבל לאן היא לא באה? גם כששווה הרבה כסף היא לא באה. לאן? לעבוד. אבל כאן, אוקיי, זה עוד פריט מידע שכאילו אין לי. שכאילו, אוקיי, רותם אמרה לי שאת ולירון הכרתם בלה-לה-לנד. הייתי ראש צוות. אוקיי. שזה מצדת חוף פה בתל אביב בגורדון. שם הכרנו. אבל כן, אני לא יכולה לחזור שם לעבוד בחיים. רגע, שנייה, אוקיי. אז יש לי את הפער של בין זה שקוראים לך דרים לבין זה שהכרת את לירון. כן. לא, זה אני אסביר. בוא נתחיל מההתחלה. בכל זאת. זה מכות כאילו? קוראים לי דרים. שלום, נעים מאוד. אני דרים ווטסון. דרים רשל ווטסון. אם נגיד אנשים קוראים לך חלום, את מתעצבנת? זהו, לירון קורא לי חלום שלי. אשכרה. בכלל לא מעצבן בתוך חצי אמריקאית. שלו, אבא שלי עלה לשם על זה. חלטון מאוד גדול כזה. לא יודעת איך, אבל ככה הוא הגיע לזה. אבל ברמה מאוד מאוד גבוהה. וברגע שאתה זהו, חצי אמריקאית זה בגדול. בתוך המערכת, יצא לי שחצי אתה רואה הכל מסביב, וזה כאילו נגד הכל, בכל תנאי, הכל לא משנה. אבא שלי שיחק לנו גם גשם, בארץ. שלג, רוח, סופה, רחוק, קרוב, אתה רואה הכל. עכשיו, אתה יכול לראות מהאוויר, מהמחזיק שעובד, החום של יונה. בקטע כזה, אתה יכול לראות בן אדם כאילו על הרצפה, אתה יכול לראות אותו, את החום של בן אדם, זה השם. את הגוף של החום שלו, גם, לא בגלל שאני אמריקאית, אתה כי יכול אבא שלי לראות לא יודעים איפה חפץ זה מברזל, את החום נמצא. של החפץ זה פועל, הכל באוויר. הבן שלו הבא קוראים לו קריס ג'וניור. הוא נכנס פנימה. טוב, זה גם שם אמריקאי. אתה מדמיין את זה. לא, אבל אבא שלי קוראים קריס. אתה רואה שתמונה כל כך מדויקת. דרים כאילו השקיע. אתה רואה את כן. זה, הוא רואה נגיד. קריס הוא אמר לי כאילו,
אבא שלי עומד בצד, לא היה לו כוח לחשוב. זה פסיכי, זה טכנולוגיה, זה... רגע, ואת כאילו הבת היחידה, גם אמא שלך וגם אבא שלך? יש לה קצה של השפה, מה כאילו, שאתה רואה הכל. יש לי עוד אח אחד. זום אין, זום אאוט, הכל בלייב. של אבא שלי. פסיכי לגמרי, הייתי בשק דברים כאלה. 3 אחים. מי אמא שלך? פעם אחת ארגנתי אימון עם טייסת. אח ויותר שם של סורים. ממש קרה שהצליחה לתת את האימון שלה. וכאילו עד איזה גיל ההורים שלך היו ביחד? ואז אני חושבת גיל 6-7 כזה, אבל אני לא זוכרת. כי אבא שלי כאילו שיחק בכדורסל, אז הוא הסתובב בכל מקרה. אז לא זכרתי כאילו מתי... הוא אמר לי, עכשיו תביא את החיים. כאילו לא גרנו ביחד בבן. אני עליי. כאילו לא שמתי לב מתי מסתובב. אני יודעת שזה בערך איפשהו שם לא שזה השפיע עליי יותר מדי. אז כאילו רוב החיים הם כזה בנפרד. כן. אני יודעת שכאלה, כאילו ההורים שלי גרשו בגיל 18. שהייתי בת 18. מורגש בגיל 18. אז כאילו כן ולא, כי כאילו, כשאני הייתי בת, אולי לאחים שלי זה היה יותר מורגש, כי הם כאילו, עכשיו נשארו לחיות בבית, אבל כשאני הייתי בת 18 די יצאתי מהבית. אז לא ממש הייתי שם להרגיש את זה. כל עוד המנוע עובד. זהו, זה נגיד עוד פרט מידע שחסר לי. כאילו אני יודעת שלא עשית צבא. לא עשיתי צבא, אני בכיתה י', בסוף כיתה ט' כזה, עברתי לפנייה. האמפתיה אבל זה משהו שאיננה. כאילו באקדמיה, שזה בספורט. מסוק, זה הדבר היחיד. פנימייה לספורטאים. הייתי בכיתה ז', אתה יודע שם בלום מאוד למטה. לא, התחלתי בכיתה ח', כיתה ט' עדיין בקריית אתא, כיתה י' כבר עברתי לשם. שזה כאילו... הייתי שם בבית ספר בנפרד, ואז מבין כדי שאתה פנייה ואת כל העניינים ואת כל הבלגנים. שם הייתי כאילו עד כיתה, כמעט סיימת. ובמה היית בספורט? אני צריכה כדור. וואלה, איך הגעת לזה בקריית אתא? קריית אתא מאוד חזקה. די, לא יודעת. כאילו גם ליגת הארץ הייתה טובה, שם היא לא עוקבת בכלל. אז היא הייתה מאוד מאוד טובה. כשאני הגעתי כאילו... כאילו מה, בית ספר בחרו זה היה אותך מאוד לזה? מצחיק. אני נכנסתי באמצע של הלימודים. בט'. בכיתה ח', אמצע כיתה ח', נכנסתי ללימודים שם בקריית אתא. גם לפני זה היית למדתי בחיפה. כאילו הייתי בחיפה, זה הייתה סטריפה. לא היית בעין אפק? עברתי מלא בתי ספר, חברים, שיהיה ברור. אז מלא בתי ספר, כאילו. זהו, על מה לא יודעת כאילו חיסות מידע. הייתי ב3, בחיפה הייתי ב2, בתיכון הייתי ב1. את אומרת 2-3 בתי ספר. אוקיי. פשוט הייתי, הסתובבתי הרבה. כי מה, זה היה כאילו בחירה שלך או של ההורים או של דברים יותר כאלה? של ההורים, קרה, פשוט חיים. מפה לשם, כאלה אחרים הובילו אותי להסתובב בהרבה בתי ספר. באמצע כיתה ח' עברתי לקריית אתא, לבית ספר שם. שיעור ספורט ראשון ביום השני של הלימודים נכנסתי, הסתכלו עליי מול יואו גבוהה. במטר 81. די. היא גבוהה. איך שבאמת ספורט ראה אותי, הוא הביא את הבחור שאחראי בקריית אתא על כדורעף, הוא כולו בא לאופנוע. זה בא הסכלה, תשימו לך את נו, מה אכפת לי? של האמריקאים? סיימתי צופים, לא היה צופים יותר. זהו, אין צופים בקריות. לא, בקריית אתא יש צופים. הוא לא יכול לקרוא לזה מסוק. זה מאוד נישתי. כן. נגיד בחיפה ביותר חזק יותר זה. כן, בחיפה הייתי ממש, הייתי בשבט עידה. לא מכירה. לא מכירה? לא, בחיפה הייתי בדידה. אבל אחרי זה פשוט, כאילו עברתי קריית אתא, נכנסתי לכדורעף, מאוד אהבתי. כאילו בתור חוג כזה. כאילו זה התחיל בתור אימונים. ראית את הטנקים של כן, סוג של חוג. אבל מאוד מהר זה עולם מאוד מאוד קטן. אז מאוד מהר, כאילו, אנשים מדברים, כן, בארץ. אנשים מדברים, הבינו, יש בחורה בקריית אתא, מה עושים? די, אשכרה, ככה שמורה באותה כזאת? שנה, חצי
שנה שאתה מדבר איתי, משהו שיוצא... קראו לי בפנימיה באמת מבחנים. התקבלתי, אבל אמרתי כאילו אני רק פחות בגלל שאני אצחק את הענף הזה. לא נראים אותו. די. לא יכולה לקום ולעבור שעה וחצי מהבית. לא עובד את זה בתוך הוא היה קצת מולפת, אז נתתי לעצמי עוד שנה. מה זה גת חזק? ואז בשנה הזאת באמת החלטתי להיכנס לפנימיה, ווואלה זו החלטה מאוד מאוד טובה. מי שעושה הרבה גת, יש להם המון כאילו באותו ערב. מאמן אותך הרבה. כאילו להיות בספורט בכללי זה נותן לערכים מאוד... זה באמת קורה, אבל... נותן ערכים טובים. דברים שגם אם אתה בסופו של דבר לא התחברת. בטווח הארוך, אבל... היה לי ערכים מאוד טובים, אני לא היה לי כיף. חי בפנימיה צעיר, כאילו הייתי במשך שאתה. אתה יודע? אז זה חוויה אחרת, זה לא מה שכולם עוברים, אבל אני שמחה שהגעתי לשם. וואי, שתדעי שאני כאילו ממש מזדהה, כאילו מזדהה ולא מזדהה. אני פעם רקדתי בלט, מקצועי כזה, ואז באמת כשהייתי בסביבות כאילו כיתה ח' כזה, אז חיפשתי לעבור לתיכון כזה יותר מקצועי, כאילו ניסיתי קצת אצל מיילין, כאילו לעמוד מול של אמנויות, פחות הצלח, כאילו לא הצלחתי שם, וכאילו בסוף אחרי הרבה מאמצים, קודם כל בדרך היה גם אופציה של בית ספר אמנות בירושלים. ברור שלי אמרו כאילו, אין מצב שאת יוצאת מהבית עוברת לפנימיות. כאילו הם ממש פסלו לי. אין מצב, את קטנה, את כאילו נשארת לישון בבית. אתה מכיר גם? תשמעי, זה קשה לבלבל. גם כשחיים בפנימיה אז רואים מלא סוגים שונים של אנשים ומלא סוגים שונים של ילדים. זהו, היה להם תפיסה לא טובה לגבי פנימיה, גם אם זה פנימיה, אז הוא בא עם המחרות, כאילו מדע לחשוב שזה פנימיה כאילו של ילדים לא טובים. הוא חושב סמים כל היום אחי, משהו דפוק, כולו אסיאטי קטן כזה. כאילו לא יצא לי להגיע לפנימיה של ילדים כל מה שאין לי כוח לעשות. לא אגיד ילדים לא טובים. כן, היה להם הרבה קשיים הוא לא מפסיק לעשות סמים, ואני כל הזמן הולך לו ככה. ככה כאלה אחרים, אבל זה לא שם. כאילו רואים שם, שוב, בפנימיה, גם אם היא לא כזאת, זה הרבה סוגים של אנשים, וכל אדם שהוא שם, הוא שם בסיבה אחרת. שזה לא בהכרח גם אשמתו. הוא לא מטורף. לא בהכרח אשמתו, אבל כאילו כל אחד הסיבות שלו היה מתגלגל לסיטואציה. אז אני בסוף כזה הייתי חצי שעה בסוף הרמוניות בחיפה, ויצו, ואז כבר, אני מכירה? כן, ויצו אבל זה כבר תיכון. כן, בתיכון, ביוד. רעות זה החטיבה, אולי ויצו כשאת תיכון וכולם מתקבלים. אז אני כאילו ישר הגעתי לויצו בכיתה י', כאילו לא הייתי בחטיבה. למה אתה לא טס לטיפול? ואז הייתי שם כזה עד מרץ, וזה היה לי כאילו, אני זוכרת חצי שנה. מה זה קשה, כאילו הייתי כזה יוצאת כל בוקר ב6 בבוקר, חוזרת ב10 בלילה. וזה קשוח. כן, כאילו הייתי נרדמת כל שיעור, הציונים שלי ממש נדרדרו, וכזה אחרי חצי שעה אמרתי, טוב, אני לא רוצה שכאילו המחול יהיה כל החיים שלי. ברור, כי יש פה הכי הרבה ילדים בעולם. כן, היו לי 6 מיליון ילדים בעולם. כאילו גם ענף מאוד... ברור. מעניין. זה ספורט לכל דבר, זה פשוט אימא'לה. יואו. מה? מי זה? ארטיום. פאק! מה? לירון, תפתח לארטיום. רגע, אז נעצור את ההקלטה. אני רק רוצה לבדוק אם שומעים את איזה פודקאסט? טוב, אני יוצאת. אני רוצה ממש באת לעשות פודקאסט? אני צריכה ככה לסובב את זה למטה. תראי ככה. אם היית רוצה להיות מצחיק, וואי, איזה מפחיד. ארטיום פעם באת לבוא עם כובע של מכבי. מה? איזה טיקים? מה? מה זאת אומרת? יאללה, צריכות להגיע. שמעות אותה ממש, שומעים אותה ממש. נכון, זה לא ששומעים אותנו. אנחנו צריכות לשמוע אותנו. אני שונאת פודקאסטים שכאילו שומעים. גם לא זוכרת אם אמרתי, אבל אני לא עורכת, אני לא יודעת לערוך, אז כאילו, שומעים הכל. די, תלמדי אותי. יואו, שומעים את זה ממש, זה הולך להציג, למה להציג? תשמעי. אני יודעת איך שומעים, שומעים תשמעי אותי אבל.
תגידי. את לא אומרת? לא. אז אתה שומע גם מהרמקול של הטלפון? לא, אתה שומע מהרמקול שלי. את עושה? מה זה? למה את עושה את זה? יש לי טיקים. כל שבוע נכנסתי לפורש של דוקטוריה. תסבירי. זה גם מהגרון? מהגרון זה כאילו קולי, מצמוצים, זה בא והולך, כאילו כל פעם זה משהו אחר, מה מגיע. שאת לא שולטת את זה. היא שולטת מודע, כי יכולה קצת לראות את זה. אבל... שמה, כאילו היה לך את זה כל החיים, או שזה מתישהו? כשהייתי קטנה, כאילו, זה שהופיע, שורדים מתישהו. די. אבל זה תמיד היה נוכח. כאילו, מה שאני זוכרת את עצמי. אז זה מורגש. אבל זה כזה שומעים את זה ככה אינטנסיבי, כאילו. טוב, כי זה רמקול חזק. זה ממש חזק. אני שמתי לפני... מה? אני בחיים לא שמעתי אותך. אני שמתי בשביל לבדוק אם שומעים את הטיקים שלי, וכאילו, ממש שומעים. מה? אני בחיים לא שמעתי בלי קשר. יש לציין שאני מאובחנת בתור רטה. זה ממש מצחיק. אשכרה פורמלית כאילו? מה? מה? אני בחיים לא הבחנתי בזה. כן, לא יודעת, כאילו, לפי ההגדרה של תורה, שלום, אתה רוצה לא להתגייס? חיים! לפי ההגדרה המדויקת של העניין, יש לי. די. אני כאילו נוטה להאמין שלא. אבל אני רק נוטה להאמין. בסדר, אני חושבת שמה שאת חושבת זה משמעותי. אני חושבת שזה משפיע על הידע. לא, פשוט ההגדרה של תורה זה שצריך להיות כאילו לפחות 3 טיקים, לפחות טיק אחד שקולי, ועוד 2 שהם כאילו גופניים. אשכרה. כן. ואז כאילו את אומרת שיש לך את זה. אני עולה להגדרה הזאת, זה פשוט שוב, מאוד מאוד עדין, מאוד מאוד בשליטה. לדעתי זה כיף, אבל כאילו ככל שהתקופה יותר לחוצה, זה הכי מורגש. והיה לך את זה כאילו מה שאת קטנה? לנצל, כי אנחנו עוד מעט נגמר לנו. הדור שלו היום מתחיל לחבר. גם אנשים לא... אני לא שמתי לב עד עכשיו. אנחנו עובדים במקומות דורש. לא, אבל גם כשאנחנו יושבים בסגירות לא היה לי שום סל. יש איזה אלמנט של לדעת מתי להכניס את זה. יש גם לציין שעד עכשיו זה לא היה טסתי לארצות הברית. לעכשיו? גם בזה אני יכול לעזור, עבדתי לפני איזה משהו אחר. חזרתי עם זה קצת יותר גרוע, גם מבחינת המצווצים. זהו, רציתי לשאול, אנחנו מדינה סוציאלית, אבל כאילו, הרבה פעמים, כאילו, אני לא יודע, של מקצוע, קצת ממשהו, כאילו הדברים האלה באים לי, זה משהו נפשי, רגשי, או יותר גרוע, או יותר גרוע, והלכתי לאבא שלך, זה מתגבר, אז כאילו אולי זה משהו, לא, בטוח, בקשר עם ההורים. אני בטוח, כאילו. שוב, יכול להיות שיש לך את זה, כאילו זה גם טובה. כמה החלטה שלנו בלימוד. כאילו סטרס זה השפעה מאוד מאוד גדולה על כל האפליקציות. מה עם פרקסט יש לך? פרקסט וויד? יש לי רק הסף פלוס, אבל... לא יודעת, האמת שעזר לי. כי את אומרת שחזרת, כן, כן, אני עדיין במחשבות על זה, אני עדיין חושבת ומנסה להבין מאיפה זה נובע. חברה שלו באה... כי היה לי מרדים את המשפחה שלי, ממש כיף. עבודה שלה פצצה. באותו לילה, לא יכול לדבר. כאילו, אני חושבת, אני די בסוף הצלחתי. לירון! שקט שאתם ממש צועקים. אתם ממש ממש צועקים. תראי, עכשיו סתם שעה, באמת. ועמית לא יודעת לערוך. גם רואים את הגב שלך עכשיו. אבל כאילו ממש חסר. אני חושב שזה חלק מהחוויה של מלצרים. תגידי, אם היית כאילו... אבל לפחות שישמעו אותך.
כן, בוא תתקרב. אם אתה כבר אומר משהו, לפחות שישמעו. אני לא משנה פה, תחי את זה אני לא יודעת לערוך, קדימה. אוקיי. לא, בזוג כל אחד והזה שלו, אבל... זה לא היה... לא סתם, דיברנו על... אם היו... אני לא יודע. אתה יכול להירגע. זה לא קשור לפודקאסט. אוקיי, בסדר, זה לא קשור, יאללה, דבר. אבל שישמעו. אם היינו טסים אבל עכשיו, והולכים כאילו... חברים, אתם מבינים שאתם חיים במדינה שיש בה עכשיו גדוד צה"ל? אין לנו סיבה לחזור, נכון? למה שלא תהיה לנו סיבה לחזור? אנחנו רוצים את ישראל כאילו, נכון? והישראלים אפילו לא חושבים רגע למה, הם כל הזמן... אתה לחוץ? אני לא לחוץ, אני פשוט חושב. הם מדברים שם, אומרים בריחה ולפחות... אתה עושה... הסנקציות האלה? זה עד שביידן שיש לנו. מה זה יש לך הסנקציות, אתה מגיב לא לעניין, אני אומר לך, אתה מגיב... לחוץ! כן, הוא פתאום נהיה כאילו לחוץ בשנייה. הם עצבנו אותי. יש לנו. היינו חוזרים. הוא גרם לי להרגיש מטומטם. אני מרגיש כמו איזה כניסה. לא שעה, שוב הפעם. אבל זה לא... אנחנו יודעים הרבה יותר... היה כזה שלבן מפריע ולא מבין מה ההפרה. העניין הוא ש... לירון! אני מביא ברגע מסר. שאתה מגיע... אני מסתכלת על איזה 15 מאפרות. אוטומטית. ושתדעו לכם שאני עליתי על זה, אתה לא באמת... אני לא יכולה להגיד את זה אם אלעזר יקשיב. איזושהי מערכת יחסים מדינה. מה, הוא לא מקשיב, הוא מקשיב ל10 דקות הראשונות וזהו. זין הוא הגיע עד לפה בפודקאסט. אז אני נכנסתי הביתה. אני נכנסתי הביתה, וראיתי שהמור של אלוהי יושב על השולחן. אוקיי, וזה הרבה יותר מצחיק מזה, זה הרבה יותר מצחיק מזה שדיברנו על זה הרבה זמן. אם היו רוצים לעשות סנקציות אמיתיות, זה היה על המדינה. הם לא יעשו על המדינה. יש לנו הרי רוב היה אלוהים, שיחה סביב, היה הכל. רוב אלוהים, פעם, לפני שהיו פה את השני שולחנות האלה, רגע, בוא נגיד איזה שני שולחנות, 70-80. צריך, אני לא יודעים מה. לא, לא משנה, איזה שם, אוקיי, שני שולחנות סבבה. שולחנות 78. שפעם לפני שהיו שם שולחנות, היו שם ספסלים. כל הכוח שלך מגיע ואני פשוט לקחתי אחד ספסל הביתה. ואז היה איזה פעם אחת שדניאל צילם, המימון... שהייתם בשיחת וידאו עם דניאל, ואז הוא אמר איפה הספסל. כן, כן. לא הבנתי איזה ספסל, כן, זה הספסל אמר. כן, איפה הספסל? כן. את כאילו פשוט סחבת את זה הביתה? לא, מה קרה בפועל? מה קרה בפועל? אבל כאילו אלעזר הסכים לזה? לא, אלעזר יזם את זה. אני יושב על ספסל, זה היה המקום הקבוע שלי, כאילו בכמה חודשים לפני גם. הייתי בא, יושב על ספסל, ילד חמוד, זה היה כאילו פשוט ספסל ארוך בין שתי השולחנות. אלעזר עומד ומדבר עם מישהו אחראי. לא, זה ספסל אחד, כאילו שהוא... שיחה של שני אנשים אחראים שעומדים ומדברים אחריות, מבט אחראי, הוא מסתובב אליי, יוצא לי ספסל. תקשיבי, הרגשתי, הייתי עם עוד חבר, הסתכלתי הוא לא אוהב את השיחה של השני האנשים האלה? תקשיבי טוב, לא היה אכפת לי מהם דיברו לפני שהצטרף מהר, צפר עד 10 לא היה ספסל. התקשרתי לאנשים, הופ, יש לי סרטון מלא של 10 דקות שלו, הולכים, עוצרים בדרך, מתיישבים על ספסל, אוכלים שווארמה מדבוש. דבוש זה פה בפינה! כן, בדרך הביתה. זה פה! אנחנו לא אומרים, בדרך הביתה, זה פה! אנחנו מה זה לא אומרים. אבל העיקר את באה עם קורקינט. ברור שאני באה עם קורקינט. תשמעי, מסיימים פה מאוחר. בהלוך עוד מילא, וגם בהלוך. אני רוצה לצאת כשאני אמורה להיות פה. הוא רוצה את מה? המדינה יותר... הוא עשה בשבילך פוליש. הוא רוצה פה... שהם ישמעו אותו. אבשלום, אתה ממש לא היית חייב, אתה היית יכול להשאיר את זה. בסופו של היום, אנשים מאחורה רוצים להיבחר שוב. מה? ביקשת סקירה מושלמת, אני לא יודע כמה... ולא הייתם לעשות אחרי הפודקאסט פוליש. מה? היית ממש יכול להביא לנו והיינו עושות תוך כדי הפודקאסט פוליש. אמרת לא. בסדר, נכון, עשיתי. אבל היינו יכול. בסדר, זה המשמעת האחרונה שלך, יאללה. לא, מה? האחרונה שלך איתי. בשלישי. רגע, אבשלום, אני לא פה בשלישי. תתקרב רגע שישמעו אותך, כי לא שומעים אותך. בוא תציג את עצמך. כן. זה משמרת האחרונה שלך? זה המשמעת האחרונה שלו איתי. מה? למה? למה? למה זה משמעת האחרונה שלך? אני אקרא לך, עזוב אותך, תמיד אני, כל השיחות שלי מסתכלים עם אבשלום,
סופיות. שלום, אני חייב שתבוא, בבקשה תבוא, למה אני חייב תוכל עכשיו תבוא דחוף, זה כל הסרטים שלו. כן, אתה מתחיל ללמוד? כן, אני מתחיל ללמוד שרים זה כפקידים, אבל נגיד אם... אז לך תל אביב, כאילו? מה, יש פה מצלמה, אתה יכול להשאיר. כן, לא רואים אותך יש מצלמה, שם אוניברסיטת תל אביב. אני גרה שם, אתה יודע, אנחנו איתכם. במעונות. וואלה. כן. נחמד. משהו בתכלס מזרח יכולים תיכון לעשות משהו, וביידן כאילו זה בתכלס מסלול יכול להחליט שהם במלחמה, אבל כן. הם כאילו יכולים להחליט על תקיפה. כן. אז יכולים אני להחליט כאילו... על הרבה דברים שהם עוצרים או אבל עדיין לא רואים. או זה, וגם... אבל הוא יכול... רגע, שלום, אם אנחנו כבר פה בפודקאסט על מלחמות, כן. תספר לנו על החוויה שלך פה בלואיד, בכל זאת המשנה. רגע, שנייה, דבר, אתה מתחיל ללמוד, כמנהיג העולם החופשי, כן, בסיסמה הגדולה. אז אתה עובר לעבוד סופאשים, או שאתה... אני כאילו רוצה להתחיל את הסמסטר א', כאילו זה סמסטר ב', אבל הסמסטר הראשון שלי ביבי לא זה השם, לא נתנו לי להיות די. גם מה אתה רכב? מה אתה עוד חודש. אני חושב שכן, אני חושב שהם כבר היו מתחילים בצפונים. אתה לא תעבוד. אבל אני רוצה כן לראות כאילו... פה אני קצת פרנואיד, כן, אני לא אומר שיש לי איזושהי הבנה או ידיעה ברורה. יש שני אנשים שלומדים פיזיקה שם, אח שלי התחיל ללמוד סמסטר א', כאילו של השנה. לא צריך, כבר לא רוצה עסקה. הוא לא צריך עסקה. יש להם מלא מודיעין על זה שאני וכמה? ואתה יכול להבין איזה דיון העזתים לא חיים. הוא גדול ממנו ב4 שנים ועדיין קטן ממני. אני לא יכולה, למה אני כזה גדולה? הוא לא חייל. מי לא חייל? את שירתת? אבל נשים גם לרוב... אתה שירתת? יש לי תפור על זה גם? 3 חודשים? תשעה. בוא נדבר באמת, אוקיי, אם שניכם כבר פה, גם אתה לא יצא לפלרון. כאילו, מה הקטע עם הצבא באמת? אני חושב שהרבה מהם פשוט החליטו ש... שני טוב שלום. לא, זה הרבה פחות כבד. הקטע של כולכם עם הצבא. האמת שהיא קטע, כי באמת גם לירון לא... זה כל נכון. יש לי תיקים. מה זאת אומרת? אני התגייסתי. אני התגייסתי, יכולתי לא... בסדר, אבל עזבת. עזבתי כאילו... אבל אתה יכול לבוא שישמעו אותך את לא מבינה? אין בנות שהייתי ו... איפה היית? לאן התגייסת? טוב, כי מבין שאנשים שמה, אנשים באמת רעים, לא כמו שאתה בתל אביב שלך, ומדמיין בן אדם רע כבן אדם שבונה, בן אדם שהוא עבריין. אתה מעט אותי יותר... היה קר. לא חושב שיש אנשים יותר מכולם. לא, זה מה שאני אומר, אבל הקהילה הישראלית כאילו... הייתי מוצב באיזשהו מקום. אנחנו עושים רצח עם. צריך אולי לעשות שם רצח עם. תומך לחימה כן, אבל... רצח עם זה לא פותר בעיה, אבל... אפשר להיות פחות מיני, אפשר להגיד שהעולם לא היה ניסה לה את המחסנים, ליד איזשהו מקולות, וזה היה מורכב כזה בגדר. כן, גם הפלוטה של הרבה בעיות. הרבה דברים פחות בעיות. עשו רצח עם ואתה חושב שכאילו אם היית עם עוד אנשים, אז היית נשאר? במדינות האלה, אני חושב אתה יודע בטוח, עצר את אתה כל בטוח הבעיות יודע מי זה שלהם, יהושע. היה להם מלא פיגועים, מלא בעיות, הרגו את כל הפלסטינים במדינה, עם רצח עם כללי. נו, ומה אתה חושב, מצרים צריכים להחזיק חזק את הגבול שלהם? לא? אני גם הייתי מוכן, באתי, חיכיתי שירותים, כל מה שצריך לעשות, זה לא דברים ששברו. שוב, מתי בבית? אתה לא במידה כן, אתה לא יכול להשוות את זה. קלטתי לזה, זה לא מה ששבר, זה לא בקטע של זה, זה בקטע של סביבות, כאילו למה? לא, מה זה? זה אחרת. לא, הם באמת, הראייה שלך עליי, הם לא מפתחים מערכות. כי הם רוצים לראות אותך. זה לא הייתה רוצים לראות אופציה, שאתה גם מתקרב, מדברים על אותך, לראות בך, זה רוצים כזה. המערכת קולטת אותך, לא גורמת לך גם לרצות כל כך אבל קשה להגיד את זה, לא מאז אני אומר, אבל כאילו המדינה הזאת הייתה סך תרום כבר כמה פעמים ב-20 שנה. אפשר להגיד את זה גם ככה. כן, אבל כאילו, אני הרגשתי, אני גם איזה כאילו, אתה צריך לשאול את עצמך גם איזה 4 חודשים מה זה לפני אומר השחרור פלסטין. שלי,
אני כבר כאילו קבעתי קב"ן, אני אמרתי לא אכפת לי שנשארו לי 4 חודשים, אני משתחררת, אוקיי? הייתי כאילו ממש במות של חרא על צה"ל, וגם היו לי חרא מפחדים, באמת. אבל כאילו הייתי כזה, כאילו בסופו של דבר הרגשתי שלעשות צבא זה סוג של כאילו כרטיס כניסה לחברה הישראלית. הוא בן אדם שתדע שהדבר היחיד קודם כל, החברה הישראלית היא הרבה יותר מגוונת ממה שאפילו יכולה לתאר לעצמנו. כנראה להרוג את כל מי שיש בישראל. כי גם בתוך הצבא אתה מגלה את זה. אתה לא מגלה את זה שכולם עוברים בתוך הצבא, אבל זה הרבה יותר מעבר לזה. לא, אין בעיה. החברה הישראלית שאת רואה בתוך הצבא זה התכל'ס, שכולם שבאים מכל הכיוונים וכל הזה. אבל בסופו של דבר אם אתה מספיק לא יודעים מה זה אומר. לא, הם באמת לא יודעים מה זה אומר. אתה רואה בצבא ורואה אותם בתור... לא תמיד יודעים, כי הם סוגרים, לא כי הם לא יכולים. כי אחרי יומיים בקבוצות האלה, כמו פלסטיין, אנחנו ראינו מסעדנות. אין פה מסעדנות של הדבר הזה. אז בואו שנייה נעשה קצת יציאה החוצה מהמצב שבו אנחנו נמצאים עכשיו. בואו נעניק שאני מסתכל. זה חצי שעה. כן. אוקיי, סליחה, תמשיך. אין תמיד, הכל טוב. כי התחלת להגיד שאתה מדבר על מסעדנות ואתה לא מרגיש ששופטים אותך על זה שעזבת בהם. לא יודע, הייתי, לא קשור שופטים, אני כאילו לא מסתכל על זה ככה, אני לא היית מהגר לצרפת, אבל אני יכול להראות לך. אני מנתק את עצמי גם כל הזמן, אני מסתכל על חברה ישראלית. העם היהודי זה יוצא דופן. רגע, אני יכול להראות לך הרבה עמים שפשוט כבר לא איתנו. זה הרבה יותר... אבל זה הרבה יותר נובע והרבה יותר מראה חיבור בין עולמות, כל כך הרבה אנשים שבורים ותל אביבים ונצרים מפה ומנקים ואריתראים והמזרח ירושלים בכלל, זה חיבורים שבכלל גם בצבא לא הייתי יכול לדבר. משה פפסי. זה גם, זה סצנה ספציפית, כאילו, זה משהו חיים במדינה כן, אבל אתה רואה את עצמך, כאילו, נשאר בעולם המסעדנות לא הרבה שנים? לא מאחל לעצמי, זאת אבן דרך. אישה שלו, עומד שלו. זה ירדן, זה, אבל כל האנשים שעוסקים בזה, סביבנו הרבה אנשים שגרים חבר'ה שבאמת לא באמת יותר מדי חזקים ברעיון שלה. נכון, זה כאילו לא משהו שהיה... לא, אני מאוד נהנית ממלצרות, אבל אני מרגישה כאילו שאנשים, נגיד היום, שהיה פה כתב של קו 11 שעשיתי איתו כתבה כשהייתי בצבא, והוא זכר אותי, הישג בחיים האלה, ומה רצית להגיד? לא, אבל זה סתם כי כאילו רואים פה מלא... לא, אבל... כאילו אתה בתור מהצרה מלא סוגים שונים של אנשים. עכשיו כל אחד במקום שלו, בסבבה לי, בצעירון יש רק צרפתים, וזה משהו אחר, ואצלנו זה משהו אחר. אני יכול להגיד לך... אווירה מאוד ספציפית של לקוחות, נכון, לא זוכר בלקוחות שלו. כן, כולם פה כזה, זה ממש אותה אווירה, זה רק... עכשיו זה קצת הולך ומשתנה, מתחילים להגיע קצת אנשים צעירים יותר, שאני התחלתי לעבוד ביחד. זה היה מאוד קהל מאוד מבוגש. זה שהיא החליטה, היא אמרה, אנחנו היה פעם קהל מבוגר יותר, כאילו זה היה עבירה ממש ממש. אבל עדיין, אתה יכול מלא סוגים שונים של אנשים. אתה לומד להתמודד. מסתכלים למלא אנשים. כאילו, אני רואה... לא, אבל מה שאני רציתי להגיד, שכאילו הרגשתי שהוא כאילו מסתכל עליי במעין איזה רחמים כאלה, שכזה. את פעם היית בדובר צה"ל, הדרך שלך הייתה סלולה לעולם התקשורת והחדשות, והנה עכשיו את ממלצרת. אני מה זה מבינה מה אתה אומרת? והוא לא הראשון, וכאילו, גם כזה, אני יודע שאתה מסתיר לנו עכשיו. מה? בוא נמשיך. לים. רגע, אתה מפריע לנו, אנחנו היינו באמצע. אז רגע, אוקיי, סטופ. לא סטופ, כי אני לא יודעת לערוך. אני יודעת לערוך. מה, את לא יודעת לערוך אפילו בלמוד? לא פשר הפודקאסט הזה. אני יודעת לערוך עכשיו אתה היה צלול. זה לא נכון, זה באמת היה. אני יודע לערוך, באייפון שלו לערוך. מה שאני רוצה לעשות זה לקחת את כולם לים, אבל הם לא רוצים. בעריכות היא נפלה. אני לא מפריע, אבל קודם כל, א', אתה כבר כן מפריע. אני לא יודע... כבר אתה מפריע. אני לא יודע הרבה דברים על פודקאסטים, אבל דבר אחד אני יודע שאין וידאו, זה הכל. לא, א', זה לא נכון. זה לא נכון, פה בכל פודקאסט יש וידאו. זה יוטיוב. זה שונה לגמרי. בספוטיפיי יש וידאו. טוב, בוא נמשיך את השיחה. כן, אתה מפריע.
באמת? ג'ו רוגן יש וידאו? וואי, דיברנו על מלא דברים שמצאו אותם בקטעים. קודם כל צבא, אני רציתי לשאול... שהוא מוותר כאילו על היהדות שלו. קיצר, אז גם הוא, וגם הייתה איזה מישהי שפעם, אבל כשעבדתי בחמ"ל, אז היא כאילו עבדה בוואלה, זה כזה באותו משרד, עובדים ביחד, כאילו חמ"ל זה של וואלה. ואז גם היא ישבה פה, בלואי, הייתה באיזה דייט, וכאילו היא כאילו ממש שירתתי אותה והיא כאילו נזכרה בי וזה, אבל כאילו כל הערב זה היה כזה תחושה שהיא כאילו מרחמת עליי שאני עדיין ממלצרת. אני מבינה מה את אומרת. מה, זה כזה שואלים כאילו, אני עכשיו שטסתי? בואי נשאל אתכם משהו כזה, אתם נותנים שירות בתקופה, יצא לכם פעם ששירתם לתקופה? תמיד. על החיים שלכם בזה? על החיים? הם לא ראיתי מי שואל אותי על החיים. לא, על החיים כן, אבל אני חייבים שוקרת. המצאת ללקוח איזשהו משהו על החיים שלך? בחיים לא. אם כבר אני מדברת עם לקוח על החיים האישיים שלי, זה כי התחברתי אליו ברמה האישית, או אליו ברמה האישית. היום אמרתי ללקוח שעושה לי את האלבום השלישי שלי בסקסופון, אמרתי אתה גנובה. גם כשאני עובד בשביל טיפים, מה את גזורה? ארטיום! שאת ביאלית. מה זה? גם מעבר לזה, זה לא רק זה, הנה זה סיפור על רע, בוא נגיד, מה הסיפור הכי מוצא? מה זה מוזר? זה תפס אותי פה, כי יום אחד, עבדתי במשך הרבה שנים בתור מצב באותו מקום. מדי פעם יש שם איזה פתחים רוסי שיבוא לבדוק כן, לא זוכר, כאילו זה יום אחד אמרתי לאיזה מישהו, אנחנו נמצא אותם בצבא להתגייס למלחמה, תכלס אותי לסיטואציה גם, הובכתי, להגיד לו וואלה, כלום, אני מצר אותך. אבל זה בדיוק העניין, למה זה מגיע שאתה מנצר? הסתכלתי לו, בזמנו, הסתכלתי לו דד בעיניים ואמרתי לו, מה שאמרתי לו, מתחיל, מאוד, והוא הסתכל עליי ככה, אני אומר, תן שלי וזה, אני מסתכל, אני לא... בגרות בלשון! זה כזה, זה בן אדם מבוגר כזה וזה, היה דיבור, זה היה באותו תקופה של בגרות בלשון, לא, אני עכשיו לא בגרות בלשון, זה היה כן עכשיו, הם מחכים לי שם. גם אח שלי יהיה לו בגרות רק בגלל שהוא לא אמר בלשון. מה? כן. אבל בתכלס, מה קרה? עברו איזה 3 שנים. אמרתי, אני כבר לא באותה סיטואציה, הלכתי, חזרתי. רגע, שנייה, שיחה אחת. עברו כמה שנים, אותו בן אדם בא, תקופה, יושב, מביא לי הזמנה כאילו בקטע בעיקופים כאילו עבר, כאילו לא זכרתי כלום, מסתכל ועשה לי, סיימת? הסתכל עליו וצד, לקחתי בנו הזמנה כל בן אדם והכל בזה, ורק ברגע שהוא אמר לי את התחת וזה, הוא החזיק לי גם את היד. הוא החזיק לי את היד, הוא הסתכל לי בעיניים, היה לו רגע של אוסול כזה. וואלה, פרקתי לו את כל האמת, אמרתי לו, תשמע אחי, איפה אני, איפה אותו. אבל תראה, זה משהו שמעניין אותך בכלל לעשות תואר, לא בכלל? לא קשור, זה עד בזמן זה העשייה. תקשיבי, זה לא בקטע זה כאילו להרגיש שאתה מתקדם לאנשהו. אני גם, אני עכשיו טסתי, ובארצות הברית, כאילו, את כל המשפחה של אבא שלי, כללי, הם לא מבינים בדיוק מה זה, הם חשבו שאני הולכת להתגייס, כולם כאילו, שוב, בארצות הברית זה כזה thank you for your service, ובעולם, ופה ושם, וכאילו, יודעים לך, יש לך מלא הנחות בכל מקום, כאילו זה אותו דבר בארץ, אבל זה שונה, זה רמה אחרת. רמה אחרת ממש. והיה אפילו מישהו, חבר של אבא שלי, שהוא ידע שאני מתגייסת, והוא נתן לי שרשרת שאני אמורה לשמור עליי, ופה ושם, אני כאילו בראש שלי, גם אם הייתי מתגייסת, הייתי ספורטאית מצטיינת איפשהו, כאילו... כן, אז היית עושה כזה את המינימום. כאילו זה כזה, מה זה לא בזה? מבינה, אני אומרת, זה לא... וואי, היה לי איזה תפקיד אחד בצבא, אני עברתי כאילו כמה תפקידים בתוך דובר צה"ל, והיה לי איזה תפקיד שכאילו אני הגעתי כזה חדשה, וזה היה, כאילו הייתי במכללות הצבאיות, וזה היה כזה, בעיקר כזה מקום של קצינים, ואז כאילו כל העוזרים שלהם, של הקצינים, אז היה כזה רל"שיות והנהגים וכאלה. ואז אני מגיעה כאילו כל פעם למשרד אחר, והרל"שיות עושות לי כל פעם, מה השעות שלך? ואני כזה, לא יודעת, רגיל, כאילו 8-5. עושות לי, מה? כאילו, למה את עובדת כל כך הרבה? אנחנו עובדות פה 8-12. הייתי כזה, מה? מי בא? כאילו כל יום מחתים 4 שעות בצה"ל, הולך הביתה, זהו. אז זה היה. אז אותי כאילו, למה את עובדת כל כך קשה? הייתי כזה, לא יודעת, זה צה"ל, לא? חשבתי ככה זה עובד. כן. לא יודעת, עובדים קשה בצה"ל, לא?
אז לא בטוח. רגע, אז אבשלום, למה אתה לא רוצה להתגייס? מה? אמרת שזה פודקאסט לבן אדם אחד שמדבר, אני לא מבין. לא נכון, זה כבר יידרדר. זה יידרדר, אבל אתה תהיה בנפרד. לקחתם לי את הספוטלייט. כן, האמת שכן. הולכים לים. אני כוכבת. אתה צריך לים? יאללה, הולכים לים. אני שיכור מדי כדי לנהוג. פעם אחרונה שאמרת שאנחנו הולכים לים, אני סיימתי בים לבד עם רותם, ואתה לא היית. לא, בעצם, אני לא עובד מחר, שחר, אני לא עובד מחר. לא, אז אני לא הולך לים. אין לי מה לחפש שם עכשיו. לא, אוקיי, פרדו, אבל je אתם ne חייבים comprends ללכת pas. כאילו Je ne comprends pas, tu veux parler, j'ai parti. שחר, ביי. יאללה, סלוט. פודקאסט נעשה פעם אחרת. דבר איתי. הפודקאסט הזה כבר gone to shit, אבל בסדר. למה? את האמת ששווה זהב. כל מילה. אתה צריך שמישהו יערוך את זה ואז זה באמת שווה זהב. את. איזה שיחה אני לא טובה בסאונד. נו, אז מה את משוויצה כמו שאת יודעת להקשיב לערוך? להכל. אני יכולה לערוך כאילו, אני יכולה לערוך סרטון, כאילו. נו, גם אני יכולה לערוך סרטון בקט-קאפ. לא, אבל בפרמייר זה כבר קצת יודעת איך התוכנות עובדות, אבל מפה ועד מביא את זה לטל באמת. משלם. תגזים. כן, אבל זה לא סרטון, זה סרטון ביוטיוב יש בעיה. לא, סרטון בסאונד זה בא ביחד. טוב, נגיד. לא לשלם, אין לי כסף. קיצר, היינו בה. אוקיי, עכשיו אם אתה רוצה, אתה יכול ללכת. מה שבא לך. אני מתמקדת בדרם עכשיו. אז אני אהיה מחוץ לפריים בעצמי. לא, הפריים דבר קריטי. כן, הפריים זה לא הדבר קריטי. אני אקשיב משם. אתה יכול לשבת גם פה, זה בסדר. לא. קיצור, אנחנו אוהבים את אבשלום. בחור זהב. מקווה שלמרות שהוא מתחיל ללמוד, נעשה איתו פרק, נכון? בכיף. הוא אמר בכיף. ויש לציין, אני ממש מתבאסת שהוא עוזר. די, הוא לא עוזר. הוא לא. הוא יעשה משמרות בסופש. הוא אמר את זה. על נצח יהודה. אני לא חושבת. אתה יודע, עבודה, אני לא לא, אבל זה לא סופש כמו שזה רק בשישי. זה ספציפית שישי. כן, כי כשאני קום מ-10 בבוקר עד 2 בלילה, אז אני במצב רוח לא טוב. נכון, אבל צריך, בואי, כי השבוע היא צריך אמרה להיות במרכאות. 7, ואז אלעזר נסע לכנרת. אלעזר בוס. לא, בשישי הזה, בשישי האחרון לא בדרך כלל. יחסית לתקופה הוא היה ממש... לא, נכון, נראה לי שזה החבר הכי טוב שלך, הנאמן שלך. נראיתי בהתחלה. מה זה? לא הייתה. בסדר, עובדים, מה אני אגיד לך? אני, מה זה הגעתי לסוף? רגע, אני שונאת למנצר, בואו. נו. לא אוהבת למנצר, לא אוהבת למרמל. הסיבה היחידה שאני פה, אני פשוט ממש אוהבת את האנשים. לא יעזור, האמת שגם אני. לא הסתירו את זה, לא הסתירו את זה כי לא היו כותבים בתנ"ך. לא הייתי כאילו עוצבת למנצר במקום אחר. כאילו, אני אוהבת את האנשים פה, זה מאוד נוח. הכל טוב פה. רגע, שחר. סגרת את האוטו? ואת גם צעירה. כן, זה גם יש. כן, אבל כן, שכאילו את כזה... זה בדיוק, כאילו אני מתחרטת שלא הייתה לי את התקופה הזאת בחיים. של כזה איזה שנה, כאילו רק למנצר ולעשות כיף ולגור בתל אביב וכאילו ליהנות מהחיים כזה. כן, זה ממצא את עצמו. כן. אני מרגישה שאני קצת בקצב אחר מהם. לא, הוא ראה אותה נראה לי פעם ראשונה שהייתה. כאילו שהסדר העדיפויות שלי פשוט קצת שונה. כאילו הליהנות מאוד מאוד חשוב לי, כי אני בשנה שאני נהנית, מי זאת? אני באמת נהנית מהשנה הזאת. אבל אני גם מרגישה שבא לי יותר. כאילו אני מרגישה את מה המטרה? לא יודעת, כאילו להתקדם, להתייצב. המטרה זה להתייצב. חלום. להתייצב. גם כלכלית, גם כאילו מבחינה נפשית, כזה להבין מי אני, מה אני רוצה, מה פה. אבל את יודעת שבהרבה מובנים מרגיש לי שאת הרבה יותר יציבה ממני. היא כבר כאילו איזו זוגיות כאילו כבר יציבה, ואת כבר גרה עם הבן זוג בבית. כן, אבל לא הייתי רוצה שהיציבות שלי תגיע מזה.
כאילו זה מאוד כיף ומאוד טוב לי, כן עוזר באיזשהו מקום להתייצב, כן באיזשהו בסיס. אבל לא הייתי רוצה לתלות את הסיפור שלי בזה. אז בסופו של דבר, הוא עדיין צעיר, כמה שטובים בחיים בשני. זה לא היה קרב. לא נאיבית, אני יודעת שדברים קורים. לא יודע, אתה עומד עם קשת כפול, לא יודע, עד שהוא יגיע אליו, יכול לעבור אותו. זהו, נאבדתי, לא יצירה אותה. אבל כן הייתי רוצה איזושהי יציבות של החיים. היה לי פה, היה לי. אבל אני יודעת להכיר את האנשים כתוב. וזה גם, אני חושבת שהמקום הזה קצת שונה. אקסטרה היכרות עם כולם, ולהגיע למקום לא רק שאני מכירה את הלבבות, לא רק שאני מכירה את העובדים, כאילו, אנשים שעוברים פה ביום יום, בחיים ישבו פה, אני באינטראקציה גם איתם. כן, מה שקרה. זה מעניין. כאילו, יש פה מלא פעמים שקורה לי, שאנשים עוברים פה כל יום, וזה מובן שאתה בעיניים רואה כל יום מישהו, ואתה יודע על הקיום שלו ויודע על הקיום שלך, אבל אין תקשורת, ואז הוא פתאום בא לשבת ואני אומרת לו, תקשיב, אני רואה אותך עובר פה, וזה קורה לי מלא, אתה עובר פה כמויות, כאילו אתה עובר פה כל הזמן. כל הזמן אנחנו מתראים, אבל אין מושג מי אתה, אין מושג איך קורה לך. כלום, אני לא יודעת שום דבר לגביך. זהו, להתחיל את השיחה הזאת, בדיוק כשאת מתארת אותה, זה קשה, כי גם נגיד, אני כאילו אני ממש מכירה, והם כבר ממש מכירים אותי, יש איזה שני קבועים בלוי, אין לי מושג אפילו כאילו מה השמות שלהם, אני יודעת תמיד מה הם מזמינים, מכבי 79 והייניקן. הקבועים האלה, אבל אני כאילו לא, אם אני לא מתחילה לשרת אותם, אני לא מתחילה כאילו סתם לדבר איתם. אבל אני חושבת שזה עניין של אישיות גם. כי אני דווקא, ואני מאוד מרוחקת. הקטע הזה של ההיכרות, לא ההיכרות, אבל הראייה היומיומית של אחד של השני, זה בדרך כלל האין שלי. כאילו זה המקום שאני רואה שאני יכולה להיכנס. כאילו בקטע שאני רואה אותו כל יום. אבל למה זה חשוב לך ליצור את זה? לא יודעת, אני כאילו כן, כאילו יש אנשים שאני מרגישה שיכולה להיות אינטראקציה שהיא קצת מעבר למייצר אותה. זה יותר כיף להגיע לעבודה שאתה יודע שיש אנשים שאתה יכול כאילו לתקשר איתם, אנשים מעניינים יותר, כאילו אנשים שיכולים לדעת לך דברים. לא יודעת, סוג של אנשים שלא הייתה מתראה איתם בחיים. נשים! קורונה. כן, אנחנו אנשים שלא הייתה רואה בחיים בשום סיטואציה אחרת, אז כשאתם יכול להיות נחמד. אז לי זה היה ממש מה. יצא לי מלא אנשים שהכרתי פה ואמרתי יום, אנשים שאני יכולה להיות חברה שלהם מחוץ לעבודה. לא קורה הרבה, אבל כשזה קורה זה כזה מעניין. כאילו, זה משהו שממש הייתי רוצה גם, אבל אני כאילו מאוד כזה בעבודה מאוד משימתית, אני מאוד כזה כאילו, יש ככה וככה לעשות, וכאילו אם זה לא משרת את המטרה שלי של, לא יודעת מה, של להספיק כל מיני דברים או להשיג טיפ, אז כאילו לא באמת אכפת לי מהאנשים. כן, אבל שוב, זה באמת, זה מהכל עניין של למה באת לזה. כאילו, או למה, איך את מעבירה את הזמן, או באמת, איך שאת כבן אדם בסופו של דבר, כי אני לא יודעת, אני בן אדם חברותי, אני רואה אנשים סביבי, בא לי להכיר אותם, זה קשה, לא כיף לי לראות כל יום אנשים אותם. גם יותר מזה, יותר מהם, הצחוקים זה מעביר לי את המשמרת. ברור. כאילו, לדבר עם מישהו מעבר ל... אני רוצה להשמיע, אני רוצה להשמיע את זה, אני פה, נשאר. אבל כאילו, הצחוקים עבורי זה כזה עם האנשים שעובדים איתי, כאילו, עם שאר המלצרים, עם שאר הברמנים, כאילו, פחות מול לקוחות. כן, אבל יש משמעות שאתה לא יכול לדבר עם... אתה לא יכול לדבר איתם. גם לפעמים באמת יש אנשים ממש חמודים, אז אתה רוצה שאתה מדבר איתם קצת יותר. אבל זה ממש חמוד. הוא אמר לי כאלה. אני חושבת שאני כאילו ממש לא חסורה לזה, שחור לבן כזה, של כאילו לקוחות שחור לבן, מי שעובדים איתי. אבל שוב, פה בצוות ספציפית בלוי. רותם שצריך פה, עוד שנה וארתור שהוא גם כאילו לנוף זה שני אנשים היחידים שאני יכולה להגיד שהם באמת באים לכיף. הם לא באים שם לעשות כסף, הם באים לכיף. כל אחד מהם יש למקצוע שלו מעבר, זה מצחיק, יש להם מקצועות ספציפיים, כאילו רותם גננת, וארתור כאילו עובד סוציאלי, אבל הוא עובד בבית הספר, הוא היה כאלה. הרבה אינטראקציה עם ילדים, בוא נגיד.
הם מאוד נהנים להגיע לכאן, רואים את זה גם בהבדל בשירות שלהם. כי יותר אכפת להם מהשירות מאשר בן אדם שפה בשביל הכסף. הייתה איזה פעם אחת? בשביל להכיר אנשים, כאילו זה שונה. כמו ילד, וגם בלקוחות שלהם. כן, אני מאוד מאוד שונה. לא, הייתה איזה פעם אחת שכאילו בימי חמישי, שזה המשמרת שלי, שתהיה מלא עבודה ובסוף אין הרבה עבודה וסתם כאילו מביאים מלא מלצרים וסתם כאילו אנחנו באיזה כאילו איזה לופ שלא נגמר על זה שאנחנו לא מרוויחים כסף. אז הייתה איזה פעם אחת שבאתי לראות ואמרתי לה כאילו אני לא מבינה למה אנחנו כל כך הרבה מלצרים על כלום עבודה שיוריד מישהו שלמה שם מלא. ואז היא כאילו אמרה לי למה כל כך חשוב לך כל הזמן כאילו להרוויח כל כך הרבה כסף? מה זאת אומרת? זה המקום הפרנסה היחיד שלי כרגע, למה שלא היה לי חשוב להרוויח כסף? זה היה כאילו כזה ניגוד בין זה שהיא באה לכיף וכזה להכיר אנשים וזה, לזה שאני באה כאילו, כי באמת אני עכשיו כאילו לומדת וזה הדבר העיקרי בחיים שלי ואני עובדת פה בשביל להמשיך ללמוד, כאילו בשביל משהו, לא בשביל עצמו. זה שונה, זה שונה. אבל תשמעי, את, גם עם זה שבאת בשביל, בסופו של דבר באת בשביל לעשות כסף. אבל היינו פתוחה והכרנו אנשים, התחברנו לאנשים, ואת בצחוקים פה, כאילו בקשר עם האנשים שגם מגיעים. כאילו אם בא לך עם גבר, לא בהכרח הם רוצים אינטראקציה, הם באים בשביל הכסף וזה, והם מאוד סגורים. ושמתי להם גם שהאנשים האלה בדרך כלל לא סגורים. כי אנחנו גם צוות, אנחנו מאוד קיצוניים. כאילו כולם, הרבה צוותים ככה מאוחדים. קודם כל, לי קשה לעבוד במקום שאני לא חברה של האנשים שעובדים יחד. כאילו, אני לא יכולה להישאר במקום רק בשביל הכסף או רק בשביל העבודה. אם אני לא נהנית עם האנשים שאיתי, כאילו, אני אעזוב את העבודה. גם האופניים הגנובות האלה. כן, יש אנשים שהם לא ככה, אבל סבבה, או שהם כאילו חושבים שזה לא משנה להם, ואז הם נכנסים למשמרת, והם רואים שכל המשמרת, והם לא באמת מנסים. ויאמר סוטר שאנחנו בצוות שמנסה. כאילו, אם מישהו לא נכנס, זה כאילו כנראה לא... ממש באופן אקטיבי לא. כן. של מי הייתה? הכי באוטו אני צופה. אבל כאילו, וואי, אני לא יכולה להגדרה שלי. היה הרבה אנשים. היה, לא, פחות עכשיו. אתה יכול לדחוק. ביי טובי. יש הרבה אנשים רגע, טובי הוא אח של אלעזר, ויום יבוא וגם אותו מראיין לפודקאסט. זה יסי. וואי, זה יהיה שיא, אתה כבר לא מבין מה אני מתכננת לך. יש לי כבר כאילו ממש מתודה שלמה למה אני אעשה לטובי. לא, צריך לשתות הרבה גט כדי... אבל תבקרי גם שם. הוא מקשיב, הוא פשוט מכחיש. זה יקרה. אוקיי, סליחה, כן. לא יודע, אחי, אני וגת לא חברים... שדיברנו על אנשים שלא נכנסים כאילו חברים, ואז בגלל זה כולם, תשמעי, שלי כזה צוות שהוא... כאילו, יכול להיות שלא באת רק בשביל הכסף, אבל כשאתה מגיע למקום שכולם מכירים אחד את השני ממש טוב, כי זה לא... כאילו דיברנו על זה גם היום, שזה גם חברות, ומעבר גם עם אנשים שאנחנו לא הכי קרובים איתם, אין לו פילטרים, אנחנו מדברים על הכל, מה שצריך, מה זה עולה באותו רגע קופץ. מה, זה גם הכי כיף אחרי משמרת מטורפת, כאילו שמלא דברים לשבת בסוף משמרת לפרוק. כן, זה משמעותי, במיוחד שגם פה אנחנו באמת חברים. כן. יש פה מלא מהצוות של החברים שלי, כאילו... שזה גם ממש נדיר, כי אני נגיד התחלתי לעשות התלמדויות בכל מיני מקומות אחרים פה בעיר, וזה ממש לא היה ככה. זה משתנה ממש. בגלל זה אני ממש אוהבת. כי כיף, כאילו, להגיע עם אנשים. כן, אבל תראי שהיית מגיעה למקום, כאילו, כשלא היית ככה. סבבה, באת בשביל הכסף, אבל לא ממש היית יכולה להכיר אנשים. אז זה קשה להם בצוות, זה מוזר, כי את מגיעה, כל הזמן מדברים על הדברים שאת לא מבינה. וזה עדיין הרבה פעמים כן קורה. אני הרבה פעמים מרגישה שאני מחמיצה בגלל הלימודים שאתם כזה. פתאום נפגשים בבקרים, בצהריים, אני צריכה לשבת ללמוד. אבל תמיד כולם מרגישים שהם כאילו באיזה פורום מסוים. כולם בפורום, כי כאילו, זה העניין שכולם חברים בצוות. שכל פעם שמתוכנן משהו, מתוכנן מידע, אני צריך לעבוד. אני נגיד, אנחנו שלישיית תחמ"שים, כאילו אני ג'ס ודני. אם אנחנו רוצים לקחת כולנו חופש, זה...
באמת פרוצדורה. ובהתחלה הייתה תקופה מאוד ארוכה שגם אני הייתי פה, היינו חברים סבבה, כי הייתי מדברת עם כולם, היינו הולכים לשמורות בכיף. אבל זה לא עבר אותה אחרי העבודה. ואז באמת התחילה המלחמה, ואני את ואורנה התחברתם רק במלחמה? כן. אבל עבדתם איזה שנה לפני ביחד? עבדנו הרבה זמן ביחד, היינו סבבה ממש בעבודה שוב, גם אני, גם רותם, גם ג'ס. הם שתיהן היו חברות מאוד טובות גם מחוץ לעבודה, ואני הייתי בסבבה, אבל לא היינו עושים את המאמץ אקסטרה בשביל להיפגש אחרי העבודה. די. ואז במלחמה זה פשוט נוצר מצב שכאילו רותם הייתה ממש לבד, ואנחנו היינו לבד כאילו בבית, וכולם כאילו כלואים לבד בבית. אבל הייתי אומרת, טוב, אז בואי שבי, בואי, וככה התחברנו. זה רק חצי שנה, כן. אני כאילו באתי כזה בסוף נובמבר, אז זה היה כזה אחרי, אפשר להגיד, הגל הראשון של המלחמה. ואני הרגשתי שאתם כאילו כבר חברות המון זמן. כן, כי היינו חברות בעבודה. פשוט המעבר הזה של הזה, זה גם היה חודש שהיינו כל היום בחזרת פתחות. וואו. כל היום. פשוט כל הזמן, כי היא שכנה שלי. והיינו לבד, ולא היה משהו אחר. בינינו, היינו משחקות רבע שעות. המקום פה היה פתוח במלחמה? הוא חזר אחרי 7 באוקטובר, 3 שבועות אחרי. וואי, זה גם קריטי 3 שבועות אני לא לעבוד. אני לא חזרתי, זה קריטי, כן. אני לא חזרתי, אני חזרתי אחרי חודש קצת. לא יכולתי, כי לא הרגשתי ולא נעבור ככה לשגרה. לא יודעת, זה מוזר. עכשיו חודש בילית בבית, כאילו... צופה בחדשות ככה... אבל אני זוכרת שממש... קודם כל, אני שונאת להיות מובטלת, אוקיי? אני כאילו, לא משנה מה, אני חייבת לעבוד. אני מובטלת הכי גרועה שיש, כי אני כאילו יושבת, ואני כאילו שולחת קורות חיים לכל העולם ואשתו עד שאני מוצאת עבודה. לא, אני מובטלת מעולה. צרצרית, יש לומר. לא. אני שונאת את זה, כי אני כאילו מרגישה שרק אם אני כאילו עובדת, אז כאילו יש לי בעניין איזה שקט נפשי כזה שלו. אוקיי, נכנס, גם אם נכנס קצת, לפחות נכנס משהו, כאילו לפחות זה עדיין עוזר לי לשמר את העצמאות שלי בחיים. ולא יודעת, כאילו, סוג של דרך להגשמת חלומות כזה. כאילו, אני חייבת כסף כדי להגשים חלומות שלי. אז כאילו, אני זוכרת שלא עבדתי 3 שבועות בתחילת המלחמה, הרגשתי כאילו חרב עליי עולמי. היה תקופה מאתגרת, אבל... כן, זה לא מאתגרת את זה. אני רק חיפשתי משהו, כאילו, את יודעת, אני גם גרה לא הכי קרוב לפה, ואמרתי כאילו, לא משנה מה, רק כאילו לעבוד, רק שכאילו, לא יודעת, סכום כסף מסוים ייכנס, רק שתהיה לי כאילו איזשהו רוגע, שקט נפשי, משהו לקום בשבילו בבוקר. אני בשבועם הראשון של המלחמה רק ראיתי בנות גילמור. גאת סדה? אני עשיתי, השבוע עשינו ערב מצגות חברים, וכאילו רק עשיתי מצגת על בנות גילמור, למה זו הסדרה הכי טובה שלי. כן? כן. קודם כל, העצמה נשית מטורפת, אוקיי? הן מגשימות את החלומות שלהן בזכות עצמן. אומנם יש גברים, כאילו, שהן נמצאות איתם בזוגיות. למה טוקסי? גברים? כן, לא, חוץ מלוק ולוגן, אלה שמסיימות איתם. גם קצת טוקסי. קצת, אבל לא כמו דין וג'ס. אני חושבת שדין הוא היה טוקסי. נכון, הוא היה פיכסה, אני שונאת אותו. הוא גם לא כזה חתיך. לא. אני יש את זה, ראיתי את זה מאוחר בחיים. אני גם, רק בגלל זה. 3 ימים. אז זה לא. שורש כזה וכזה וכזה. זה היה פשוט שם בלחבר. אוקיי. אבל... זה טעים. כן, לא, זה גם טוקסי. זה נהיה כאילו, זה כבר לא קשור לטעים. גם קריס. אבל זה בסדר, אבל אני מרגישה... כן, אני מרגישה שכאילו הן עוברות איזשהו מסע, הן עוברות כאילו גברים טוקסיק, עד שהן מגיעות כאילו לגבר האחד שהוא כאילו... וואו. לא יודעת, היא התחתנה איתו בסוף. עם מי? עם לוגן. לא, היא לא התחתנה איתו. הוא הציע לה נישואים והיא אמרה לו לא. היא אמרה לו, אני רוצה להגשים את עצמי. אני לא רוצה להיות ראייה של אף אחד.
אבל הם לא, כאילו כמעט, אני גם ראיתי את הסדרת המשך של זה, אני פשוט לא זוכרת אותה, כי ראיתי אותה פעם אחת והייתה גרועה. נכון. אבל אוקיי, הוא הציע לנישואים בסוף החלק הראשון, הוא הציע לנישואים, היא אמרה לו לא, כי היא רצתה איך להגשים את עצמה בתור עיתונאית. אבל בסוף היא אמרה לו כן, שהיא פשוט עדיין לא רוצה, לא עכשיו. לא. נכון, היא אמרה לו כאילו בוא נישאר כזה בזוגיות, והוא אמר לה אין מה להישאר בזוגיות אם אנחנו כאילו לא לוקחים את הצעד הזה קדימה, ואז הם נפרדו בגלל זה, כי הוא רצה יותר והיא לא רצתה. נכון. אוקיי, זהו, הם נפרדו. היא הלכה להגשים את החלומות שלה כעיתונאית, כל 7 העונות רוצה להיות עיתונאית. סבבה? היא הלכה להגשים את החלום הזה, שאני מאוד מעריכה את זה, אוקיי? ואז בעונה הנוספת, אחרי 10 שנים, אז היא כאילו, פתאום הקריירה העיתונאית שלה לא מצליחה, ואז היא מתחרטת על זה שהיא אמרה לו. אני זוכרת, היא חזרה לעבוד בעיר הזאת, הקטנה שהם... כן, בסטאר זולו וזה. קיצור, ענן מאוד כאילו מוערך. איך קוראים לזה? גולד... איך קוראים לזה? מה? לעיתון הזה. סטרייפ, משהו כאילו. לעיתון בסטאר זולו? סטאר זולו. כן, העיתון, אבל שקראו לו. גזט. לא, גזט זה היה בייר. וואי, לא יודעת, לא זוכרת איך קוראים לזה. לא, זה יותר מדי שולי. כן, שולי. אבל וואלה, זאת הייתה סדרה טובה, ראיתי את זה כמה פעמים. וואי, סדרה מטורפת. רגע, איזה עוד נקודה היה לך ב... מה? איזה עוד נקודה הייתה לי במה? בגילמור גרס של אוקיי. אחד העצמה נשית. 2, כאילו, זה נראה לי מתקשר לזה שהם כאילו פשוט... אוקיי, לא. אחד העצמה נשית רודפות אחרי החלומות שלהם, מגשימות את עצמן, לא תלויות בגברים, שגברים זה נחמד ואחלה, אבל כאילו לא צריך להיות תלויים בהם. אוקיי? ובסוף הם מסיימות כאילו הם באמת עם הגברים שהם באמת אוהבות, אבל כאילו שמצד שני גם נותנים להן להגשים את עצמן. כן. ושהן כאילו לא מתרפסות בפניהם. כן. אוקיי, זה אחד. דבר שני, זה שהן, אולי זה מתקשר, לא רגע, היה לי דבר שני אחר. וואי, נקרא לחוט המחשבה. נזכר. אני ראיתי איזשהו, בגלל שעכשיו 20 שנה אחרי שהסדרה שודרה, נהיה לה ממש כאילו הצלחה מטורפת מחדש. אוקיי? כן, בנטפליקס וזה. כן, גם היא עלתה לנטפליקס, אז זה זכה יותר צפיות, וגם כי מחקרים הראו שהיא כאילו סוג של המקום הבטוח שלנו כזה בעולם. שבדרך כלל בסדרה הזאת לא קוראים דברים יותר מדי רעים, וכאילו הכל מאוד חמוד ונחמד, ובעיירה כולם רוצים לעזור לכולם, כולם רוצים בטובת כולם, ויש בזה משהו מאוד מנחם. וביחס לזה שכאילו בעולם קרו וקורים עדיין הרבה מאוד דברים רעים, אז אנחנו כל הזמן חוזרים לדבר המנחם והבטוח והנעים. כאילו, זה למה אני חזרתי לראות את זה בשבועיים הראשונים של המלחמה. כן, אני ראיתי רק את זה, זה כל מה שעשיתי. אולי ראיתי אנטומיה. אבל אנטומיה זה לא מנחם. לא מתחברת לכל אדם והדברים האלה. ואז בראייה של 20 שנה לאחור, אז התחילו גם כל מיני כתבות בנושא וכל מיני פרשנים ובלה בלה. ואז הייתה איזו פרשנות אחת של גבר, כמובן פירסה, שהוא אומר כמה שרורי גרועה. והוא אומר, הוא כאילו סוג של מביא כל מיני, כביכול במרכאות, טענות, למה היא גרועה. ואז הוא מציג למה היא בת גרועה, למה היא חברה גרועה, למה היא בת זוג גרועה, כל מיני דברים כאלה. מה אני אוהבת את רורי? וגם אני. זאת מעצבנת, אין ספק. סבבה, אבל אני אומרת שכאילו, זה החיים, אוקיי? אנחנו לא מושלמים. וזה דווקא מה שאני אוהבת בסדרה הזאת, שכאילו, את רואה את הדמויות האלה לאורך 7 שנים בחיים שלהם, כאילו 3 שנים בתיכון של רורי ו4 שנים בקולג' שלה, ואת ממש רואה כאילו את ההתפתחות שהן עושות בחיים שלהן. איזה שהן מבינות שהן חייבות לעבור איזשהו שינוי בחיים שלהן. אני מרגישה שכל סדרה שיש בה מלא עונות, זה ככה. זה חייב להיות ככה, אבל כאילו, אבל לי זה ממש קל, כאילו בהקשר הזה, להזכיר לך על החיים שלי, כי כאילו, מי לא רב עם ההורים שלו, מי לא רב עם סבא וסבתא שלו, מי לא רב עם החברה הכי טובה שלו, אבל העניין זה לא לריב, העניין זה כאילו, אוקיי, איך ממשיכים מפה, איך גדלים מפה, איך כאילו לא נותנים לריב הזה לקבוע את כל החברות שלנו, את כל המערכת יחסים שלנו כילד והורה, או לא יודעת מה. וזה מה שהסדרה מלמדת, זה מה שאני אוהבת כאילו בסדרות, בספרים, בסרטים, איך אתה כאילו מתוך הקושי צומח. לא, אבל זה באמת מעניין. אני רואה מלא סדרות.
איזה סדרה את רואה עכשיו? עכשיו אני רואה את הסדרת בת של המטור שלי. לא, עזבי אותי. אני לא יכולה עם כל הדם הזה, וכל הרפואה והמחטים. אבל זה כל הקטע שכל המחטים, כאילו, האנטומיה של גריי, ועכשיו גם בפעם פרטית, רפואה זה עניין מה זה שולי. כאילו כן ולא. זה הגיידליין, אבל כל העניין של ההתעמקות אין שום קשר לרפואה. כן, לא יודעת. אני כאילו, יש לציין שרק אחרי שיצאו 19 עונות אני ראיתי את זה שראיתה את זה שם. יואו. אבל לא יודעת. 19 זה מוגזם. כן, כי זה בעיות לא זה מוקצנות. זה בעיות מוקצנות. זה כאילו כל הרוע, כאילו דברים הרעים שיכולים לקרות. מתקבצים כאילו. אבל אז... שוכבים וזה, ורבים, וההוא שוכב עם ההיא, וההוא רב עם ההוא, וההוא פה שם את זה, וההוא עכשיו יש לו ניתוח, ועכשיו הוא באמצע ניתוח חשוב, וקוראים לו בדיוק. או שעכשיו הם יושבים בבית קפה, והם רואים אמבולנס עובר להם. אני צריך ללכת. אבל כאילו, אני צריכה לראות סדרה שאני כאילו ברמה כזאת או אחרת יוכל להזדהות איתה וכאילו ירגיש שהיא סוג של מלמדת אותי משהו על יחסים בין אנשים. אבל תמיד אפשר להזדהות, באנטומיה, כל הקטע, אני דיברתי על זה עם רותם מלא, היא גם רואה? אני במלחמה, אני אמרתי לה, תראיתי פרק אחד, אמרתי לא, יודעת, לא, אני ראיתי פרק וחצי והתייאשתי. אני חושבת, אבל זה כל הקטע גם באנטומיה, שכאילו כל דבר זה, את אמורה להשליך לחיים, וכך כל פרק מתחיל באמת, כמויות, לא אחד, שתיים, כמויות של חיים, ולמה פה, ולמה כשזה קורה, זה קורה. זה לא בן אדם שתיים, ואתה רואה את המצלמות שעוקבות אחרי אנשים שמתקבלים, ורואה אותם מתנפצים על הרצפה. אפשר להתחבר לזה, אבל לא רואה את זה, לא רואה את זה כאילו מתחבר לזה ברמה אישית. גם, אבל כי... פאק מבפנים, אתה רואה אותם לוקחים את ההחלטה שלהם. וואי, בעיות של אחרים אתה רואה את זה, אתה רואה את זה, פה בעל דפוק, כי זה לא בעיות שלך. אתה רואה, היא סובלת, ואתה... לא רק שזה בעיות של אחרים, זה בעיות של אחרים בלי אשמה, בלי כאילו... רגשות אשמה. כי זה לא שאני מסתכלת עלייך ואני אומרת, יואו, וגם יש את הנפילה. לא, זה דמויות שהן כאילו לא קיימות. מסתכלת עליהן. אומרת, יואו, יש להן בעיות ואני לא צריכה להרגיש רע. כי בחיים האמיתיים זה לא באמת נכון. אז תדעי שלאחרונה העבודה פה ממש מפגישה אותי כאילו כל מיני בעיות אישיות שלי, שכאילו הרבה זמן הצלחתי כאילו לשים אותם בצד, להדחיק, לא להרגיש אותם, וכאילו פתאום בעבודה פה שזה כזה מול בוס ובאינטנסיביות כזאת, וכשעובדים בצוות ומול לקוחות, כאילו הרבה עבודה של אנשים, וכאילו פתאום ממש מציף את הרבה דברים. וואלה, כן. וגם ההתמודדות היומיומית הזאת עם בני אדם, היא מוציאה ממך הרבה. כאילו לאנשים אין כל כך, כאילו יש מלא אינטראקציה עם בני אדם, ומלא סוגים שונים. אבל רוב האנשים, כאילו בדרך כלל, רוב האנשים שמבינים עבודה כסדרות כאלה, זה מתוך יום, זה, הרבה זמן, אולי יש להם קבוצות חברים שלהם, סבבה, אבל כן, לגיל מסוים, אתה לא נתקע יותר מדי לאנשים שאתה רואה, סבבה, אתה רואה אותם, לא בקטע שאתה מדבר עם כל כך הרבה אנשים, אתה לא רואה זהו. ובמלצרות אתה פשוט פוגש את זה בכל מקום. בכמויות. כאילו כל יום אתה, זה כל העבודה. אינטנסיבי, זה מעניין. כן. אני מתה על זה. כל מיני סיטואציות הזויות עם אנשים. כי זה מצחיק, זה דברים שאתה תחשוב על זה אחרי שנים, אתה כאילו יום. מה זה? נתקלתי בבחור ההוא, והיא הייתה פה והיא הייתה שם. וואי, לי סיפורים שאני שכבתי איתי עד היום, מהתקופה שמלצרתי בגיל 17. יש פה סיטואציה שאני זוכרת גם מפה, גם מהעבודה הזה שלי. כל כך יושבים עליי, שאני כאילו מספרת את כל מקום שאני מתקרב. מה, תספרי משהו אחר. וואי. זה לחשוב, סתם, זה מלא לזה. סיטואציות יומיומיות, זה כל יום אתה מסיים משמרת, כאילו אני משתדלת כל יום מסיים את המשמרת ולמחוק אותה. כאילו, אולי אני אדבר עליה כמה ימים, אני משתדלת למחוק אותה כמה שאני יכולה ולא לחשוב עליה. כן, כי חבל על המקום במוח. כי זה מתיש. זה באמת מתיש. אבל כל מיני דברים, אנשים הם חשופים. ברור. וכל יום, אז אני לא יודע על איזה יום אתה נופל עם בן אדם, כאילו מה מאוחר היום. בדיוק כמו שהם לא יודעים איזה יום נופלים איתך. לקרות לא יודעים איזה יום המלצר שלהם איתו, כאילו.
יכולה ללכת לשבת במקום ולהגיד וואי. אוקיי, מקווה. הבחורה הזאת. ואז לך תדע, מה היה באותו יום, מה איזה... כן. אבל גם זה הקטע שצריך לדעת, כאילו, לעשות את ההפרדה הזאת. אני זוכרת שהייתי כזה, זין, חטא, משהו כזה. היה לאבא שלי עסק כזה של... היה לו דוכן של כל מיני גאדג'טים כזה לטלפון. זה כאילו מחירות, והייתי עובדת איתו. והוא כאילו כל הזמן היה אומר לי, את צריכה לנתק מלקוח אחד ללקוח אחר. את לא יכולה כאילו לגרור את העצבים שיש לך מלקוח אחד ללקוח אחר. כל לקוח הוא משהו אחר, הוא בפני עצמו. ואת צריכה כאילו לדעת לעשות את הניתוק הזה. עכשיו, זה לא באמת שאני... כאילו אז זה אולי קצת יותר הצלחתי. היום אני ממש... לא, במקומות שעבר הזמן זה קשה. בהתחלה לי מלא סבלנות, עכשיו אני... כן, לגמרי. כאילו, אין לי סבלנות. באמת, בגלל זה עכשיו כאילו הורדתי משמרת בשבוע וזה, כי לא יכולתי יותר, הייתי עובדת 5 פעמים בשבוע, עכשיו אני הורדתי ל4. כי זה קשה. יש כל מיני אנשים, כאילו אתה מרגיש שאתה חווה את אותו יום, וכל יום אחד, כאילו הבעיות שיש הם אותן בעיות. לי מרגיש שכאילו, כל פעם שאני באה לפה זה אחרת, בגלל זה אני אוהבת את העבודה הזאת. כי זה לא אותו דבר. כן, אבל כשאת פה 5 פעמים בשבוע, ואת לא עושה שבוע אחר, זה אותו יום, זה אותם בעיות. אנשים שואלים את אותם שאלות. עד הסוף שמאלה ישר למעלה, עד הסוף שמאלה למעלה. אבל מזה אני כבר לא מתרגש. לא, זה הכי שולית, כאילו, מלא, זה מלא שאלות, כולם שואלים, הרמון של שאלות, אני כל כאילו, אתה עולה על אותו שאלות על מנות, אתה ממליץ על אותם דברים, אתה עושה את אותו ספיץ', זה הכל אותו... כן, אבל זה לא ככה קצת בכל עבודה. זהו, כאילו, אני קצת חוויתי עבודות אחרות בחיים. ובאיזשהו שלב את נכנסת לאיזשהו ריבים של עבודה כזה. למות, במקום לתת למישהו שאוהב למות, יש 1,000 איש. אז מה זה להתאבד? אני אחת היפות, אני לא רואה אותה לדיבור שאני אדם שתיבה פה זמן. אנחנו צריכות לנסות לשבת. כן, שנייה, אנחנו כבר נסיים. רק רציתי רגע לעשות איזשהו קלוז'ר שאמרת שלא הלכת לצבא, ואז איך היה לך ברור שאת עובדת לצבא? אני ספציפית לא התגייסתי כי גם הייתי אמורה גם לעבור לעבודה. מה, בכזה מלגה עם הכדורעף? לא עם ספציפית, לא עם הכדורעף. רציתי ממש, זה מאוד קל לעבור בכדורעף, הם מקבלים כאילו מלגות מטורפות, במיוחד נשים וזה. לא רציתי, רציתי קצת לעבור פרק הבא וזה, אמרתי לי נלמד, זה לא הסתדר בסוף. חזרתי לארץ אחרי שכאילו הייתי שם חודש, חזרתי לארץ, היה לי מה זה ברור שאני חוזרת לתל אביב. למה? גם כי היה לי חבר פה, וכאילו היה לי מאוד מקום להיכנס אליו. גם זה... מה, קרבות כאילו? כן. זה כבר היה כאילו אחרי? זה היה לפני, לא היה ממש זה היה מסובך, זה סיטואציה. כאילו היה לי מאוד ברור ש... כל העניין הזה של לנסות לעבור למקום אחר, מראה לך מה אתה אוהב באיפה שאתה נמצא. זה תעני ממש טוב פה, וכאילו, היה לי ברור שאני יכולה אז כאילו עברת לתל אביב לפני שעברת לנסות לקולג'י. כן, אני כאילו ידעתי שאני אמורה לטוס, היה לי איזה כמה חודשים לפני שאמרתי... לא, אז אני שואלת בדיוק על המעבר הזה, מקריית אתא לתל אביב. הייתי חיפשתי את עבודה, ציינתי לזה כדורעף, חיפשתי את עצמי, אמרתי מה אני זה, ויצא לי קצת לעבוד פה בתל אביב וזה, וגם כשהייתי בפנימיה, ווינגייט, האקס שלי גם היה בתל אביב, הייתי פה הרבה. היה לי ברור פשוט, כי אין הרבה לעשות בקריית אתא, היה לי ברור שאני קצת כאילו... למרות שכאילו, לא יודעת, אני מכירה אנשים שאומרים אין להם מה לחפש בתל אביב, כל מה שהם צריכים למצוא בקריות ובחיפה. כן, בסדר, כל אחד בזה שלו. פשוט אני אישית באותה תקופה, הרגשתי כאילו בא לי קצת יותר... בא לי קצת קצב אחר, קצב קצת יותר גבוה. זה לא אומר שאין שם מה לעשות, זה פשוט אומר שזה קצב מאוד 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 שונה. והקצב השונה הזה בתל אביב, שהכל כאילו... ככה כזה, הכל זמין, הכל מהיר. כאילו מה שאתה רוצה בלחצת כפתור, וכאילו, אני זוכרת שהייתי בווינגייט להזמין אוכל, היה פרוצדורה. וואי. כאילו הייתי מזמינה, עכשיו גם במיוחד... למה? אבל נתניה זה מרחק נגיעה משם. כן, אבל זה כביש ראשי, באמצע כביש החוף, ולהגיע לווינגייט פה, תמיד היה בלגן. והיום אני כאילו, אם האוכל לא מגיע בתוך פחות מחצי שעה, אני לא מזמינה. זה כאילו, מה זה שונה? רציתי קצת קצב אחר.
וגם כשאני חזרתי לארץ, אני ברור שאני לא חוזרת לפסיכיאטר. כי גם היה שלב, כאילו יש שלב כזה בכל לא רק בקריית אתא, בכל מקום, שאנשים גדלים, מנסים לעזוב את איפה שהם באו ממנו, ואז כאילו, מסתכל לסביבך אם אתה נשאר ואתה רואה שאף אחד לא שם. באיזשהו שלב הרבה חוזרים וזה, זה קורה בעיקר במושבים. בשביל האנשים שאתה... לי מרגיש שכאילו דווקא הרבה אנשים שלמדו איתי בשכבה דווקא כאילו לא עוזבים, דווקא נשארים כזה במקום הנוח. תלוי מאיפה אתה, ממש תלוי. כן, כאילו כי במקומות, במיוחד כמו קריית אתא, זה מקומות ש... לפחות הייתה לי איזה... איזה בת זוג שבדרך כלל משהו כזה שהיא כל כך לא הצליחה להבין את המחשבה שהיא הייתה בשוק. שעברת לתל אביב. כן, היא הייתה גם בשוק. סבא שלי. היא לא אמרה את זה עליי, היא אמרה את זה על מישהו אחר. אבל כאילו השיפוטיות הייתה כלפיי, היא לא יודעת. היא הייתה כאילו, הייתה מישהי אחרת שגם היא אמרה. היא בכלל לא אמרה לתל אביב, היא נשארה בתוך קריית אתא. היא פשוט הייתה, היא בגיל שלי, היא באה לגור עם חבר שלה. כל הצדדים מרגישים שזה מקפץ לצד אחר. טוב, זה סתם אנשים שיפוטיים. כן, ואז אבל כאילו, כשאני גם, ואז אמרתי, אני גם תל אביב, חבר שלי לבד. תקשיבי, כשאני עכשיו הולכת לחזור לליל הסדר, אני כבר שנתיים גרה בתל אביב, 4 שנים מחוץ לבית, אוקיי? יותר מ4, לא יודעת, נגיד יותר מ4, אבל בסדר, בסביבות 4. עדיין בני דודים שלי, סבא, סבתא, לא מבינים מה אני לא עושה בקריית חיים. למה לא נשארתי בקריות, קריית חיים, קריית ים, חיפה, מקסימום תתפרי, תיסעי לחיפה. הם לא מבינים מה אני עושה פה. וזה לא משנה כמה אני כאילו אנסה להסביר. עכשיו שהייתי בארצות הברית, סבתא שלי כאילו ג'מייקנית וכזה, הם ממש גדלו וכזה לא היה הרבה כסף, אז הם כולם גרו באותו בית, ועד שלא היה כסף לקנות בית בעצמך, אז לא היית יוצא מהבית. אז היא כאילו ניסתה לשאול אותי, כי אמרת שאני שמה שכירות, לא צריכה להגיד את הקונספט. של שכירות. אבל למה את שואלת שכירות? למה את לא גרה עם סבתא שלך? אמרתי, כי סבתא שלי גרה בטיזים אמו, ולא בא לגור שם, כאילו. בא לי את החיים שלי, כאילו, גם במיוחד שאחרי שגרתי בפנימייה וגרתי מחוץ לבית, לא בא לי... לחזור אחורה. כן. כן, זה קשור. כאילו, חזרתי אחורה, לשנה. יש סרטים שספיד, שגם אצלנו. מסתיימים כבר. הוא צוחק עלינו שהפודקאסט לוקח מלא זמן. בסדר, זה מה שקורה בפודקאסט. כן. היה איזה חודש פה, חודש שם, שחזרתי לגור אצל אבא שלי, זה היה כאילו... וואי, כאילו ברגע שיוצאים, יש לך את העצמאות שלך, ושיש לך כאילו את השקט שלך. לא, עכשיו אני צריכה לחזור לילה אחד לאבא שלי? יואו! זה קשור. סבתא שלי גם, אני מתה עליה והאישה הכי טובה בעולם. כיף. וכיף לא ללכת אליה לכמה ימים להתפנק. ברור. אבל כאילו ברמה של המחיות, כאילו גם באיזשהו שלב ככל שאתה גדל, אתה מרגיש שאתה מכביד על קטע של מישהו אחר, כאילו, למרות שזה סבתא שלי וזה מישהו שמאוד קרוב אליי. מרגיש שהוא יפתח חיים שלו בצורה מסוימת, ואני מגיע באיזשהו שלב שאני מכבידה על סיטואציה. אז כאילו אתה פשוט עברת לעיר והיית כזה, אוקיי, מה נעבוד, מלצרות, זה קל, זה מרגיש. כן, זה קרה. לא, קופאית. היא לא הייתה מלצרית. את לא, את סילפת? זה נכון, אני לא הסכמתי. סילפת. לא, אבל כשעברתי לתל אביב כבר הייתי מלצרית. סילפת. אני פחדתי מלמלצר. סילפת. כי אני סילפת. ממש פחדתי מזה, כי העבודה הראשונה שלי הייתה בללנד, שזה בחוף גורדון. אוקיי. זה עבודה בים, זה ממש לא משנה, ולא הייתי מלצרית. אבל זאת הייתה העבודה הראשונה שלי, וראיתי את המלצרים. עבדתי בקופה, כאילו עבדתי בקיוסק, עשיתי כל מיני דברים מסביב. אוקיי. אבל כאילו, אני ממש פחדתי מזה בגלל שראיתי לאתו, באתי מאוד בשביל לראות את כל המלצרים בללנד. חבר שלי עדיין עובד שם. לירון. שהוא היה מלצר בללנד לפני. אבל ממש פחדתי מזה, ואז כאילו, העבודה הראשונה שלי כמלצרית היה בבנדיקט בביג. בביג קריית אתא? אשכרה. התחלתי למצר, ואז אמרתי, יואו, זה ממש לא קשה. כי אני גם יש לי 2 ידיים שמאליות, ממש. אני מפילה הכל. וואי, אני העבודה הראשונה שלי במלצרות, הייתי הכי נוראית שיש. כן, ואז לפני שעברתי לתל אביב וניסיתי להיות בריסטה, כי לא היה לי כוח מלצר יותר. עבדתי 4 ימים, ועבדתי ישראל. זה בית קפה שהוא בעיקר כאילו, בעיקר ערבים, כאילו כל מדברים ערבית. לא הסתדרתי שם בכלל. כי כולם דיברו ערבית, לא ידעתי אף אחד לא לדבר, הם לא אהבו אותי בכלל. הייתי חרא של בריסטה, ואז אמרתי, טוב, הגיע הזמן שלי לעבור תל אביב. מושטווה דיור בר על אדם. ומה השאלה האחרונה? מה השלב הבא?
עשיתי קורס ביטוגרפי. אני מתחילת תואר. אני בדיוק מתחילת... בואי נדבר עוד שנתיים. וואי, האמת שראיתי הצעות עבודה למעצבים גרפיים. יש מלא הצעות עבודה, אני פשוט עכשיו כאילו בתהליך של... התחלתי עבודות וכזה. יש לי תיק עבודות, אבל אני בתהליך כאילו של להתאפס. לאט לאט זה יקרה. קיצר, דרי, ממש תודה רבה שהקדשת את הזמן, למרות כל ההפרעות שהיו לנו. וואלה, נהניתי. תערכי את זה וזה יהיה הרבה יותר טוב, שלא ישמעו אותנו מדברים שעה וחצי. יואו, קודם כל ישמעו אותנו מדברים שעה וחצי וזה יהיה כיף, ודבר שני כאילו, אני לא יודעת איך הולכים, אני לא יודעת איך להתחיל עם זה בכלל. מה זאת אומרת, באפליקציה הזאת אין דרך לעבור? לא. אז אני הייתי דרים. נכון, תודה דרים, חלומית. ונתראה בפרק הבא. מתח, תגלו בפרק הבא. אוקיי, עכשיו אנחנו גם צריכות תמונה. יאללה. כאילו? רגע, תעצרי את זה. ביי.